הייתה ועידת מפלגת העבודה, עמיר פרץ הופיע על הבמה, הייתה מחלוקת חריפה, היו דברים קשים ביותר, גם מפיו. בין השאר הוא טען שכאילו לא אפשר לו לכאורה, כאילו לא אפשר לו לומר את דברו. מצד שני, מצד אחר, הוא היה על הבמה 25 דקות. עמנו יושבת ראש מפלגת העבודה, שלי יחימוביץ', ערב טוב לך. שלום דן ואראל. תגידי, למה כל כך חשוב לך שעופר עיני יהיה יושב ראש ההסתדרות ולא איתן כבל, ולא עמיר פרץ שנית? שעמיר פרץ, אגב, אמר בגילוי נאות שהוא עוין לעופר עיני. בואו אני אסביר לכם על מה מדובר. מדובר על ברית ארוכת שנים בין סיעת עוגן בראשות עופר עיני לבין סיעת העבודה. שתי סיעות... בהסתדרות. בהסתדרות, שתי סיעות שהן כולן מורכבות מאנשי מפלגת העבודה. זה מה שיפה וטוב בשתי הסיעות האלה. בעצם כל חברי סיעת עוגן, לרבות עופר עיני עצמו, הם חברי מפלגת העבודה, חברים במוסדות. הברית הזאת... שהיא ארוכה, יש לה היסטוריה של 15 שנים, אבל מי שהמשיך אותה וחתם על המסמך הוא עמיר פרץ בעצמו בשבתו כיור מפלגה, ואיתן כבל כמזכ"ל. לכן כל הטיעונים הענייניים נשמטים כאן. הברית הזאת היא ברית חיונית, כיוון שהיא מעצימה את כוחה של מפלגת העבודה ונותנת לה ייצוג עצום בהסתדרות מעל ומעבר לכוחה, ומשמרת את הברית ההיסטורית שהיא כל כך חשובה, חשובה למפלגת העבודה, ואני מודה, חשובה גם לאידיאולוגית, כי באמת הדגל של התארגנות עובדים, של שמירה על זכויות עובדים, הוא דגל משותף, חיוני, קריטי ובסיסי למפלגת העבודה. אבל לפי חבר הכנסת עמיר פרץ, אם אני הבנתי אותו נכון בדברים, עופר עיני בוגד בתפקידו, עופר עיני מקיים קשרים עם טייקונים, עופר עיני לא דואג לעובדים. לכאורה, דווקא את, שמתבססת כמנהיגת באמת מפלגת עובדים מחדש, את צריכה להתנגד לשירות נוסף שלו כיושב ראש ההסתדרות. קודם כל, נאמרו שם על הבמה דברים מאוד חמורים שגבלו בהוצאת דיבה. אני חושבת שהם נבעו ממצוקה ומהעובדה שבאמת הייתה כאן הכרעה דמוקרטית אתמול. אני החלטתי שבמקום לתת למפלגה לדמם בוויכוחים פנימיים אינסופיים, כיוון שהנושא שנוי במחלוקת, פשוט לזמן את הגוף הדמוקרטי העליון של מפלגת העבודה, שהוא ועידת מפלגת העבודה, חברים בו 2,140 איש שנבחרו כדין, ולהביא להכרעה דמוקרטית את הסוגיה הזאת, האם ממשיכים את השותפות עם עופר עיני, או האם מעמידים מועמד מולו. זו דילמה שהיא לגיטימית בתוך מפלגה, ועוד יותר לגיטימי לכנס את המוסדות הדמוקרטיים, ולהביא זאת להכרעת הבוחר. דן, אני רואה שעצה לך הדרך. לא. הוועידה אתמול אמרה את דברה, בהצבעה דמוקרטית מוחלטת, מקיר לקיר, בתמיכה שאני מודע... אבל אחרי בנוח, באמת עם הקשרים שעופר עיני מקיים עם שרגא ברוש, או אם אנחנו שומעים מדי פעם על הצעות עבודה אחרי הכהונה שלו כיושב ראש ההסתדרות, לדברים האלה מכוון עמיר פרץ. אז רגע, רק עוד לפני כן. הוועידה אתמול אמרה את דברה בצורה מאוד נחרצת ודמוקרטית. 2,000 צירי ועידה הרימו את ידם. הם גם תמכו בי, אני מודע. היה לי חשוב לקבל את התמיכה הזאת מהמוסד הדמוקרטי העליון. הם גם תמכו בברית הזאת. מי שמתנקר להחלטות הדמוקרטיות שמתקבלות במפלגה, לא יכול לבוא ברטוריקה כל כך אלימה כדי להצדיק את התבוסה שלו. היה שם עימות פוליטי, חברים, פוליטיקה זו פוליטיקה, okay. היא אומנם מכשיר למימוש השקפת עולם. עכשיו, לשאלה של הראל, הראל שאל שאלה מאוד ספציפית. אני כסוציאליסטית מאמינה במה שקוראים לו ברית היצרנים, ברית בין עובדים ובין מעסיקים, כל עוד הם מייצגים תעשיית אמת. שרגא ברוש מייצג okay. תעשיית אמת שמספקת מקומות עבודה. רק בברית, רק בהידברות, אפשר להגיע להישגים גם לתעשייה וגם לעובדים. זאת סוגיה אידיאולוגית ראשונה במעלה, במיוחד אצל מי שהשקפת עולמו סוציאליסטי. מפלגת העבודה מייצגת בהסתדרות, חברי מפלגת העבודה מצויים בסיעת עוגן, אז למה שאיתן כבל לא ירוץ, וגם העשייה שלו. תהיה סיעה של חברי מפלגת העבודה, ותתחברו שלושה גופים, אולי עוד יותר גדולים, אולי עוד יותר חזקים בהסתדרות, גם עוגן, גם העבודה, גם כבל, לגוש אחד יותר חזק. זאת בהחלט אפשרות. את לא מתנגדת שהיא ירוץ לבד? זאת בהחלט אפשרות, והיא הועלתה אתמול להצבעה ולהכרעה של ועידת מפלגת העבודה. אין דבר יותר פשוט, יותר דמוקרטי ויותר שקוף. אבל לא קיבלתם את זה. ודן, אני חושבת לא קיבלתם את זה. כי הוועידה החליטה והכריעה והצביעה ברוב קולות על המשך השותפות. שבעצם כבל לא יכול לרוץ. כן, זאת הכרעה דמוקרטית. אבל למה שלא יוכל לרוץ?
יש אפשרות. כמו שאופר עיני הוא חבר מפלגת העבודה, יש לו רשימה עצמנית. דן, אתה, יש לך היכרות ארוכה עם ההיסטוריה של מפלגת העבודה. ראשי מפלגה לדורותיהם נמנעו מלכנס ועידות. הם פחדו מההכרעה הדמוקרטית הזאת. אני אומרת, נהפוך הוא, הכל פתוח, הכל שקוף. יש מחלוקת, האם להריץ מועמד של העבודה מול אופר עיני, שהוא יו"ר הסתדרות בעיניים הטובים והחזקים שהיו. נביא זאת להכרעה דמוקרטית. הכריעה הוועידה, אמרה את דברה. איזו טענה יכולה להיות, ומה אפשר לעשות יותר מלהביא סוגיה כזאת להכרעה דמוקרטית, ואני מבטיחה לכם שכך יתנהלו הדברים אצלי. רגע, אבל במובן של ריאל פוליטיק, בעצם מה שאמרת, אמרת, אני הולכת עם אופיר עיני, ואני מוותרת על איזושהי אפשרות להגיע לפיוס עם אמיר פרץ. זאת אומרת, המפלגה, אמיר פרץ, חבר הכנסת אמיר פרץ, יכולה להמשיך לכהן כחבר כנסת תח גם בכנסת הבאה, או שזה, מכאן זה הולך לפיצוץ? מה ששמענו אתמול זה לא היה, זה היה נאום הלוויתנים של פרץ. טוב, קודם כל אני מבקשת שתשפטו אותי לפי הדברים שלי ולא לפי דברי אחרים. הנאום שלי היה נאום אידיאולוגי, הוא קרא לאחדות, הוא דיבר על חשיבותה של מפלגת העבודה באין סוציאל דמוקרטיה, כשכולם חושבים שהנושא החברתי-כלכלי כבר חלף מהאופנה, על כך שמפלגת העבודה היא ראש החץ. לכן, על דברי אחרים תצטרכו לשאול אחרים. אני חושבת שהוועידה אתמול הייתה מיצג מרהיב של נוכחות שמפלגת העבודה לא ידעה כמו השנים, של חבר'ה צעירים. הייתה שם רוח באוויר שקשה בכלל לתאר במילים, ולכן באווירה כזאת אני מצפה באמת מכל חלקי המפלגה לא לאתגר כל הזמן את האחדות הזאת, אלא ללכת יחד בראש חץ אחד ולהגיע למקום שמגיע לנו, מרכז הציבוריות והפוליטיקה הישראלית, כי הדרך שלנו היא הדרך היחידה שנותנת אלטרנטיבה לקפיטליזם הקיצוני של בנימין נתניהו. תודה רבה, חברת הכנסת שלי חומר. תודה רבה. תודה.